שלא היה כדוגמתה מאז השואה. מעולם מאז השואה האמנו שלעולם זוועות לא יחזרו על היהודים. נרצחו נשים וילדים ומתחילה מלחמת מצווה. שניים מהתלמידים שלי כבר, תהיה שלם תלמידים. חבר'ה, כרגע יש לנו כבר מעל 1,300 יהודים שנקברים. כל 5 דקות לוויה. חשוב שכל בחור יגיע לפחות לשתי לוויות בשבוע. יבקר שתי פצועים.